תודה שהצטרפתם אלינו, וגם בתיאבון למי שצירף את ארוחת הצהריים שלו. קוראים לי מור, ואני אנליסטית בצוות המדיה בקבוצת ה-BI בטבולה, כשנה וחצי בערך. אני מתעסקת מקצועית בדאטה כ8 שנים. בכללי אני דאטה פרסון, רואה גם דברים בחיים בתוך טבלאות וגרפים. קורונה די הדגישה את זה כשניתחתי את המהות של כל גרף שהוצג בחדשות והפחיד בעיקר את סבתא שלי והייתה צריכה הרגעה. אין על דאטה כדי לעבוד גם מקור הרגעה וגם מקור הפחדה. אני אוהבת דאטה וגם לימדתי את מקצועות הדאטה כמה שנים, והסיבה שהיום אנחנו נפגשים היא בעצם שעבדנו בטבולה על פרויקט מאוד מאוד מעניין, והיה כאן תהליך שלמדנו ממנו הרבה, וחשבתי ששיתוף הניסיון והידע והמסקנות יכול להוות השראה או עזרה לאחרים בתחום. יחד איתי נמצא אמיר, שיציג את עצמו, ונתחיל. שלום לכולם, אני אמיר אנגל. אני מוביל את צוות הדאטה אנליטיקס של הלקוחות של טבולה. אני נמצא בתפקיד קצת יותר משנתיים, באופן כללי אני בחברה קצת יותר מ4 שנים. עשיתי כמה תפקידים של אנליטיקס בחברה ומחוץ לה לפני התפקיד הנוכחי שלי בטבולה. גם כמו מור, אני מאוד מתחבר לעולם של לפתור בעיות ולייצר תובנות באמצעות דאטה כדרך חיים, ובהתאם לזה משלב את החיים הזו גם בחיים האישיים, מעבר לעבודה. וספציפית עכשיו אני מאוד נרגש לחלוק איתכם את העבודה שעשינו, את העבודה שמור עשתה בנושא הסגמנטציה של לקוחות חדשים, שהיה למעשה האתגר הראשון שהתמודדתי איתו כשהצטרפתי לטבולה אי שם לפני 4 שנים, ועכשיו בעצם מור לקחה איזשהו פרויקט שעשינו בצורה מאוד מאוד ראשונית לפני 4 שנים, ויצרה לזה פתרון חדש ומשופר, ואני אתן למור את הבמה לספר לנו על זה. מעולה. אז אני עוד פעם, לגבי קצת לוגיסטיקה, אנחנו לא שומעים ולא רואים, אבל הדרך התקשרות שלכם איתנו זה עם הצ'אט. אתם מוזמנים לשאול כל שאלה, או אם יש איזושהי בעיה שאתם רואים במצגת, אתם מוזמנים להעיר, אם לא שומעים טוב וכולי, ואנחנו נענה לכם בצ'אט. אז על מה אנחנו נדבר היום? אז קודם כל, אנחנו נספר לכם קצת מה זה טבולה, מי אנחנו, מה זו החברה הזאת, מי שלא מכיר. אחר כך אנחנו נספר על ה-Segmentation Challenge, ובעצם עם איזה אתגר התמודדנו. נספר לכם על מה שבאנו בעיקר לשמוע, והמודל שבעצם המטרה שלו לחזות פוטנציאל של לקוחות חדשים שמגיעים אלינו. נדבר על דאטה, איזה דאטה אנחנו צריכים כדי לבנות מודל כזה, איך משיגים אותו, איך אנחנו בונים את המודל עצמו, כדי בסופו של דבר לחזות את ה-potential customers, ונדבר גם מה אנחנו השגנו ואיזה benefits אנחנו ראינו מתוך הפרויקט הזה בטבולה. אנחנו נשאיר בסוף מקום לשאלות, אנחנו גם ניתן מקום ככה תוך כדי, נענה על שאלות תוך כדי, או בצ'אט, או אם זו שאלה שנראה שחוזרת על עצמה בלייב. תרגישו חופשי לשאול כל מה שעולה לכם, אנחנו כאן. אז אמיר יתחיל לספר לכם קצת על טבולה. אחלה, תודה מור. אז ככה, באופן כללי טבולה היא פלטפורמת דיסקאברי. זה אומר שזה פלטפורמה שמאפשרת ליוזרים כמוני, כמוכם, לגלות תוכן חדש שיעניין אותם. כנראה שכולכם ראיתם את המוצר שלנו בעבר, אולי אפילו בלי לדעת, והשתמשתם בו. אנחנו מופיעים באתרי תוכן מובילים כמו ynet, Business Insider, USA Today, ואנחנו בעצם המנוע שממליץ לכם מה הדבר הבא שאולי יעניין אתכם אחרי שאתם מסיימים לקרוא כתבה. עכשיו, זה ברמה של יוזרים. יוזרים זה אנשים כמוני, כמוכם, כל אדם שנכנס וקורא כתבה בכל אתר חדשות. באותה פלטפורמה, ברמה העסקית, אנחנו מהווים מרקט פלייס בין אתרי תוכן, שוב, כמו ynet שציינתי קודם, אנחנו קוראים להם publishers או digital properties, כמו שאתם רואים במצגת. אז אנחנו מרקט פלייס בין אתרי תוכן לבין מפרסמים. שמפרסמים הם למעשה כל ישות שרוצה לפרסם, בדרך כלל מדובר בחברות, זה יכול להיות חברה כמו קוקה קולה או משרד התיירות, וזה יכול להיות אפילו
בלוגר שרוצה לפרסם את הבלוג שלו ברחבי האינטרנט ורוצה שכמה שיותר אנשים יראו אותו. אז מה שקורה זה שהקוד שלנו, הקוד של טבולה יושב בתוך אתרי התוכן, ואנחנו מאפשרים לאתרי התוכן ליצור קהלים חדשים ונאמנים, ולייצר להם הכנסות דרך פרסום. זה למעשה השותפות שלנו עם אתרי התוכן. ולגבי המפרסמים, הצד השני של המרקט פלייס, אנחנו מאפשרים למפרסמים להופיע מול הקהל הרחב של אתרי התוכן שאנחנו עובדים איתם, ולבחור להופיע מול הקהל הרלוונטי ביותר עבורם, בזמן המתאים בדיוק, מתי שהקהל הזה בעצם מוכן לגלות דברים חדשים, ברגע שהם קוראים כתבות ונמצאים בעצם במוד של דיסקאברי, מוכנים לקרוא ולגלות תוכן חדש. אז לצורך שפה משותפת, אני אעשה סדר בכמה מונחים. אז למעשה אתרי התוכן, כמו שאנחנו קוראים להם הפאבלישרים, הם למעשה השותפים שלנו, הם עובדים יחד איתנו. אני ואתם וכל בן אדם שקורא כתבה בכל אתר חדשות הם למעשה היוזרים של טבולה, והמפרסמים שבהם אנחנו הולכים להתמקד בוובינר הזה, הם למעשה הלקוחות שלנו. הם אלה שמשלמים לטבולה עבור לפרסם בפלטפורמה שלנו, ולמעשה לתת חידוד קטן בוובינר הזה, אנחנו נדבר על מה שאנחנו קוראים לו לידים של לקוחות, שזה לא בדיוק עדיין לקוחות מפרסמים שעובדים עם טבולה ומשלמים לטבולה, אלא חברות שהביאו עניין לעבוד עם טבולה, מילאו פרטים, נתנו לנו את הפרטים שלהם, התחילו בתהליך ההרשמה ולא סיימו, ובעצם רוצים להיות לקוחות של טבולה, אבל עדיין לא התחילו. וזו למעשה הישות שאנחנו הולכים להתמקד בה בסשן היום, אנחנו קוראים להם לידים. עכשיו, מה זה אתגר הסגמנטציה הזה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום? אז אני אתן קצת קונטקסט. בגדול, בכל יום מאות מפרסמים חדשים מכל רחבי העולם מגיעים לטבולה ורוצים לעבוד איתנו. כל המפרסמים האלה יכולים להירשם לטבולה דרך Self-Service Sign-up Wizard, להזין כרטיס אשראי ולהתחיל לפרסם בטבולה לבד לגמרי, למעשה הם לא חייבים לדבר עם מישהו בשביל להתחיל לעבוד איתנו. עם זאת, כמו בכל מוצר, יש עומקים שקשה להגיע אליהם לבד, ולפעמים ייעוץ מקצועי מתוך החברה יכול מאוד מאוד לעזור למפרסם למצות את הפוטנציאל של הפלטפורמה שלנו. עכשיו, מאחר ויש לנו משאבים מוגבלים של אנשי מחירות, האתגר האנליטי שאנחנו עומדים מולו, והעסקי, הוא למעשה, הוא לנסות להעריך מי מבין מאות החברות שרוצות לעבוד איתנו כל יום, תוכל להרוויח הכי הרבה מעזרה של איש מחירות בבנייה של אסטרטגיית השיווק שלה, בשימוש במוצר שלנו. ואנחנו בעצם מנסים להקצות את אנשי המחירות לחברות שיוכלו להרוויח מהם הכי הרבה, שיוכלו להרוויח כמה שיותר מהזמן עם אנשי המחירות שלנו, וככה לייצר מצב של ווין-ווין אופטימלי בעצם. עכשיו, בגדול, איך נראה התהליך? כמו שאתם רואים פה בשקף, התהליך הוא שהמפרסמים, או שהם נרשמים דרך ה-Self-Service Wizard, או שהם מזינים פרטים ב-Contact Us Form, באופן כללי נכנסים אלינו דרך איזשהו נכס דיגיטלי, וטבולה בעצם, כמו שאמרתי קודם, אנחנו מכוונים לספק את השירות הנכון ללקוח הנכון, והדרך שלנו לעשות את זה היא באמצעות Data Driven Model, שעוזר לנו להבין מי הבן אדם הנכון ברמת ארגון המחירות למפרסם הנכון. עכשיו, זה התהליך, כמו שאמרתי בהתחלה, זה תהליך שעבדנו איתו מאז ומתמיד, זו בעיה, אתגר שניסינו לפתור כבר אי שם לפני 4 שנים, פשוט אז עשינו את זה עם משמעותית פחות דאטה, כי התהליך עוד היה חדש, והפתרון היה יחסית נאיבי ובסיסי, ואנחנו ידענו שהפתרון שאנחנו משתמשים בו זה פתרון לא אופטימלי שגורם לנו לפספס המון לקוחות פוטנציאליים, או המון פוטנציאל מלקוחות שהגיעו אלינו, ובעצם מור לקחה על עצמה לשדרג את האלגוריתם שאנחנו עובדים איתו, ועל זה הולכת להסביר עכשיו בוובינר, ואני אעביר אלייך את המיקרופון עכשיו. אספר לכולם איך עשית את זה. תודה רבה. אז אוקיי, אז אחרי שאמיר הסביר קצת על טבולה ועל האתגר, אנחנו הולכים קצת להיכנס באמת לתוך הפרויקט עצמו. אנחנו מדברים בעצם על פרויקט של מודל שהמטרה שלו בעצם לתת פרדיקציה אם ליד שמגיע אלינו הוא פוטנציאלית מישהו שאנחנו צריכים, והוא צריך אותנו מבחינת פנייה אליו.
קצת הבנה כללית על מה זה המודל הזה. המודל הוא בעצם מודל שמבוסס על דאטה היסטורי, ולומד מדאטה היסטורי שיש לנו על החברות שעובדות איתנו, שפנו אלינו בעבר, ובעצם אנחנו משתמשים לכל ליד כזה, לכל מפרסם, בסוגים שונים של דאטה פוינטס מכל מיני פרוביידרים, אם זה דאטה שלנו, אם זה דאטה חיצוני, ואנחנו משתמשים בזה כדי להבין האם אותו לקוח הוא לקוח שאנחנו צריכים לפנות אליו או לא צריכים לפנות אליו. בעצם אם הוא high potential מבחינתנו. אז בואו ניכנס קצת ונבין על מה בכלל אני מדברת, ונתחיל בכלל להבין איזה דאטה אנחנו צריכים ואיך אנחנו מגדירים את הדאטה בשביל ליצור דבר כזה, בשביל ליצור מודל כזה. אז הדבר הראשון בעצם שאנחנו צריכים לעשות ולהבין זה בעצם מי האוכלוסייה שאנחנו מסתכלים עליה. אנחנו כרגע נדבר באופן גנרי ואחר כך אנחנו נרד לתוך הפתרון שלנו בטבולה. אז קודם כל אנחנו צריכים לדבר על אוכלוסייה. האוכלוסייה מבחינתנו זה קודם כל הגדרה ביזנסית, לדוגמה לקוחות שרגילים לקנות או שבדרך כלל קונים מוצר מסוים, ואנחנו צריכים בהמשך לרדת להגדרה של הדאטה. הכוונה בהגדרה של דאטה זה מה הכוונה בדרך כלל קונים מוצר מסוים, קנו מעל פעמיים, קנו מעל 3, קנו בטווח זמן מסוים, קנו ב10 שנים פעמיים, זה בדרך כלל קונים מוצר מסוים או לא קונים מוצר מסוים. מבחינת הגדרת האוכלוסייה, מה שאנחנו למדנו וראינו שצריך לשים דגש זה בעצם על הבקטינג של האוכלוסיות. האם אני רוצה להסתכל על כל האוכלוסיות שלי שקונים גם ברשת וגם בלוקל סטורס, או שאני רוצה להסתכל רק על מקור אחד, אני רוצה להסתכל על כל הלקוחות מכל המדינות כאוכלוסייה אחת, או שאני רוצה להפריד אותם, גילאים וכדומה. וזה בעצם השלב הראשון, בעצם להבין על איזו אוכלוסייה אני מסתכלת. הדבר הבא שאני אסתכל עליו, או אבחן, זה בעצם קלסיפיקציה. מה הכוונה בקלסיפיקציה? בעצם אני רוצה להגדיר את הקלאס שאני רוצה למצוא או לעשות לו פרדיקציה בתוך האוכלוסייה עצמה. מה הכוונה? אם נגיד אנחנו מסתכלים על האוכלוסייה של לקוחות שבדרך כלל קונים מוצר מסוים, אז אני רוצה למצוא את הקלאס של לקוחות חוזרים. אני רוצה למצוא את הקלאס של לקוחות שמוציאים מעל סכום מסוים בכללי בתוך החנויות שלי. ברמה יותר גנרית, אם זה לקוחות שאולי שמו איזה פיצ'ר ששלחתי להם באתר שלהם, לקוחות ש-engage איתי, fraud, וכו'. אז בעצם אנחנו צריכים להגדיר את הקלאס שאנחנו רוצים לסמן ולמצוא אותו בתוך האוכלוסייה. מבחינת המסקנה שלנו בעבודה על הקלאס, זה בעצם לבחון את האחוז של הקלאס בתוך האוכלוסייה ולהבין האם זה הגיוני. ככה אתם תדעו שגם הגדרתם את האוכלוסייה נכון וגם הגדרתם את הקלאס נכון. מה הכוונה? האם הגיוני ש30% מתוך הלקוחות שבדרך כלל קונים את המוצר הזה הם בני 20 עד 30, דוגמה, אם זה הקלאס שבחרתם. וככה בעצם אתם תוכלו להבין אם גם יש לכם הגדרה נכונה של האוכלוסייה, ודבר שני, אם יש לכם הגדרה נכונה של הקלאס שלא אתם בסוף רוצים לעשות פרדיקציה. הדבר הבא אחרי הקלאס זה בעצם תהליך מחקרי, שהתהליך המחקרי הזה הוא בעצם להבין מה לדעתי רלוונטי בשביל לזהות את הקלאס הזה בתוך האוכלוסייה שלי. זה יכול להיות שאלה מאוד גנרית, ואפשר להעלות כאן ממש סיור מוחין גבוה, נגיד, מעניין אותי באיזה אתרים עם איזה אתרים אותה חברה עובדת למשל, בשביל להבין את הגודל חברה, לדוגמה. יש פה בעצם תהליך שאנחנו מתעניינים איזה דאטה אני רוצה ויכול למצוא כדי בסופו של דבר לאתר את הקלאס. זה יכול להיות customer source וזה יכול להסתכל על רמת הפרט ברמת gender ו-age ו-location, חברות, אז מבחינת industry וה-company size, או כל מיני data points שלנו יש בתוך המערכות שלנו, לדוגמה איך ה-company תקשר איתנו בעבר, או מה הוא עשה בתוך המערכת שלנו. המוסר השכל הכי רלוונטי שלמדנו בשלב הזה, זה בעצם לעשות ולידציה מאוד צמודה ומאוד גבוהה יחד עם הביזנס. הפרויקט הזה זה פרויקט
עבדנו עם המון מחלקות בתוך הארגון, והיינו חייבים תקשורת יומיומית בשביל להבין אם מה שאנחנו רואים הוא נכון, אם הדאטה שאנחנו מוצאים הוא רלוונטי, אם מה שאנחנו רואים בדאטה באמת יש לו משמעות עסקית, או שיכול להיות שזה דאטה שלא רלוונטי, שהוא ישן, שהדאטה לא מדויק, שיש בעיות של העברת דאטה וכדומה, ולכן התקשורת כאן היא מאוד מאוד חשובה. לפני שאני אכנס ככה לתוך המודל, אמיר, יש איזושהי שאלות רלוונטיות? שלא, שקט בגזרה. אולי ניתן כמה שניות הזדמנות לאנשים לרשום, אם הם מרוכזים בדברייך. אנחנו תכף ניכנס יותר לתוך המודל, שזה קצת חלק יותר מורכב ודורש תשומת לב, אז אם יש משהו שעולה עכשיו, נשמח לענות עכשיו. כן, אז יש שאלה. Was all the data you were cross-analyzing residing in the same system, or did you have the need to normalize data from different sources? לגמרי different source, לגמרי להשוות מפתחות, עבודה מאוד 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 מעמיקה על הדאטה וההתאמה שלו למה שאנחנו מחפשים. שואלים אם גם השתמשנו בדאטה מגוגל אנליטיקס? כן, גם מגוגל אנליטיקס בעזרה של ה-acquisition team אצלנו, שעזרו לנו מאוד. יכולה לתת כמה מילים על מה זה הדאטה מגוגל אנליטיקס בשביל האנשים שאולי לא... אז הדאטה מגוגל אנליטיקס זה בעצם לדוגמה לראות כמה פעמים חברה עברה במערכות שלנו, מבחינת כמה פעמים ראינו את החברה אצלנו, אם דרך Contact Us Form, אם דרך ה-Wizard Self-Service Tool, או דרך קמפיינים ש-Acquisition מעלים אצלנו. יש פה שאלה טובה. How painful was the data normalization? כמה כואב היה תהליך הנרמול של הדאטה? הוא היה מעניין, אני לא יודעת אם כואב, הסקנו הרבה מאוד מסקנות לגבי הדאטה ומצאנו המון אינסייט חדשים גם לפרויקטים אחרים בעקבות הפרויקט הזה. אז דווקא לא painful, יותר מאוד מעניין ומאוד טוב בכללי לארגון. אפשר להמשיך. כן, אז אנחנו נכנסים קצת לשטח המורכב, אז אני אעצור עכשיו קצת יותר כדי לענות על שאלות, תרגישו חופשי לשאול כל מה שעולה לכם. אז בואו רגע ניכנס לתוך המודל שלנו בטבולה ונגדיר בדיוק את מה שהסברתי עכשיו על אוכלוסייה, קלאס ופיצ'ר. מבחינת אוכלוסייה אנחנו הסתכלנו על inbound leads, מפרסמים בעצם שהגיעו אלינו, בניגוד לחברות שפנינו אליהם, אנחנו מדברים רק על חברות שהגיעו אלינו. מבחינת קלאס שאנחנו חיפשנו, אנחנו חיפשנו high potential lead, בעצם לידים שצריכים אותנו, שאנחנו נעזור להם ושככה הם יוכלו להצליח איתנו יותר. בעצם לזהות את הקלאס הזה מבחינת דאטה, הסתכלנו על spend, איזשהו threshold של spend שבסופו של דבר הליד הוציא איתנו, ולא הסתכלנו רק על spend, כי בכל הדיונים האלה בעצם הגענו לאיזושהי מסקנה שיכול להיות שהspend הוא לא רק מדד לזה שהליד הזה, שהמפרסם הזה, יכול להצליח יותר אם אני אעזור לו. יש פה, בעצם חיפשנו שאנשי מחירות יסמנו לנו, יגידו לנו האם זה פוטנציאלית נכון. יכול להיות כל מיני בעיות טכניות שבגללם לא היה ספנד גבוה, יכול להיות בעיות אינטראקציה כאלה ואחרות, ולכן הוספנו עוד איזשהו מדד דאטאי שמדבר על אם הסלס בסוף זיהה את הליד הזה כ-high potential, גם סימנו אותו בתוך הקלאס שאנחנו מחפשים לעשות לו פרדיקציה. ומבחינת הפיצ'ר שהסתכלנו, אז בחרנו המון מכל מיני אינפוט שהחברה שמה בתוך ה-Wizard Self-Service Tool, ל-Contact Details, לאימייל ששמים, לשם חברה, לכמות עובדים בחברה וכולי וכולי. מה שחשוב לי להגיד רגע על המודל ולשים פה רגע נקודה, המודל הוא בעצם מודל בינארי, הכוונה שהוא מניח שכל הנקודות דאטה שאנחנו מסתכלים עליהן הן בינאריות. בעצם אם היה לנו פיצ'ר שהוא קטגוריאלי, לדוגמה
מאיפה אותו לקוח הגיע, ממובייל, מדסקטופ, הפלטפורם שהוא הגיע ממנו, אז בעצם הפכנו את זה לבינארי. מובייל כן או לא, דסקטופ כן או לא, זה כמובן פיצ'רים קורלטיביים לחלוטין. וגם אם היה לנו איזשהו פיצ'ר שהוא מ-0 עד אין סוף, אז או שהעברנו אותו להיות ריינג'ים, או שבעצם העברנו אותו להיות עם threshold, מעל ה-threshold ומתחת ל-threshold. וזה מה שחשוב להבין רגע לפני שאנחנו צוללים לתוך המודל. בסופו של דבר בעצם הגענו לדאטה סט שנראה ככה. יש בעצם את ה-ID שהוא מסמן מפרסם או ליד, יש לנו את הסימון של הקלאס, האם הוא נמצא בקלאס שאנחנו מחפשים או לא, במקרה שלנו זה iPotential lead, ובעצם פיצ'רים בינאריים, יש לנו כאן כמה דוגמאות, free email flag, yes or no, ה-device, mobile, yes or no, כמה סשנים הוא היה אצלנו גבוה מאחד או לא, וכדומה. אז לפני שאני אתחיל ככה בתהליך, יש שאלות, אמיר? אני אענה בכתב, אבל בואו ניתן כמה שניות אולי אם אנשים רוצים לרשום. אוקיי. אז מה שחשוב לי בעצם להגיד, אנחנו תכף נכנסים ממש לסטפס של איך גרמנו למודל הזה בסוף כן לקבל החלטה ולמצוא ליד שהוא פוטנציאלית מישהו שאנשי מחירות ישקיעו בו זמן. אבל השלב, זה אומנם השלב שהוא מעניין ומרתק מבחינת דאטה, אבל השלב של הכנת הדאטה וההבנה שלו וזיהוי אוכלוסייה והקלאס והפיצ'רים, זה שלב ארוך, זה שלב מאוד מעניין, זה שלב של עבודה עם המון מחלקות בתוך טבולה, לא רק ה-BI, עבודה המון עם הביזנס, להבין איזה דאטה יכול להיות רלוונטי, מה יכול להיות נכון, איזה איבנטים הוגדרו בתוך המערכות שאנחנו יכולים לשלוף. זה באמת תהליך מחקרי, שבסופו של דבר הצלחנו להגיע לאיזשהו דאטה סט שאפשר לעבוד איתו ולהריץ עליו מודל, אבל זה הרבה שיתוף פעולה עם הביזנס. אז מור, שואלים פה בעצם על המגבלה שבשימוש במודל בינארי. האם העובדה שהשתמשנו במודל בינארי לא הגבילה אותנו מאינסייט שאפשר להוציא מערכים כמו גבוה, בינוני, נמוך, וערכים רציפים וכו'. אז עשינו אנליזות כדי לבחון אופציה לשים גם פיצ'רים שהם לא בינאריים, וראינו שכל פיצ'ר שאנחנו בודקים בסופו של דבר הוא יותר טוב לנו כשהוא בינארי, הוא יותר משמעותי לנו כשהוא בינארי, ולכן זה לא יגביל אותנו. זה לא אומר שמודל כזה חייב להיות בינארי, יכול להיות שבעתיד אולי נמצא דברים שנצטרך להכניס בצורה לא בינארית, אבל בתוך האנליזות והבדיקות שאנחנו עשינו זה לא הגביל אותנו, להפך זה רק עזר לנו עם החישובים המתמטיים. אני אוסיף גם שדרך להתגבר על הלימיטיישן הזה הוא שגם גבוה, בינוני, נמוך אפשר להפוך את זה לפיצ'ר קטגוריאלי בינארי של גבוה כן, בינוני כן או לא ונמוך כן או לא, ואז גם במגבלת מודל בינארי שיותר קל לחישוב, עדיין אפשר לייצר את הריינג'ים האלה, כמו שמור ציינה גם קודם. אוקיי, אז בואו נמשיך. אז אני אזכיר עכשיו את הסטפס ככה ב-high level, ואחר כך ניכנס לכל סטפ בנפרד. אתם זוכרים, יש לנו בעצם דאטה סט שנראה ככה, כמובן עם הרבה יותר פיצ'רים, ובסופו של דבר אנחנו לוקחים את הדאטה סט הזה ומחלקים אותו ל-80% טריינינג, 20% טסט. המטרה היא בעצם שנלמד בטריינינג את הרנק של כל אטריבוט, זאת אומרת נבדוק על ה-80% כמה כל פיצ'ר שאנחנו בודקים הוא משמעותי לזיהוי הקלאס. אחר כך אנחנו נגיע בעצם ל-20% וניישם את מה שלמדנו ב-80% על ה-20%, ונוכל לקבל החלטה כאשר יש לנו מצב שאנחנו הרי מסתכלים על דאטה היסטורי, אז יש לנו בעצם תוצאה אמיתית, ויש לנו בעצם את החיזוי שלמדנו על ה-80%, ונוכל לקבל בעצם את ההחלטה. אני יודעת, זה נשמע סופר מורכב, ובטח אמרתם מה, אז בואו רגע נצלול שלב לכל סטפ כזה. אז קודם כל, הטריינינג. הטריינינג זה בעצם, המטרה של ה-80% דאטה סט, זה ללמוד על הפיצ'רים, שבעצם על הפיצ'רים הבינאריים,
הוספנו לתוך הדאטה-סט שלנו, והמטרה זה בעצם ללמוד את המשמעות של כל פיצ'ר לקלאס. מה הכוונה? אנחנו בעצם בודקים את הפיצ'ר בשני קלאסים, יש לנו את הקלאס שהוא high potential ו-low potential, ובודקים את השכיחות שלו בכל קלאס, כאשר פעם אחת אנחנו בודקים האם הוא שכיח יותר בקבוצה שסימנו לעומת הקבוצה השנייה, ובפעם השנייה אנחנו בודקים אותה מול פיצ'רים אחרים בתוך הקבוצה שלו. האם הוא שכיח בקבוצה שסימנו לעומת פיצ'רים אחרים, וככה אנחנו מחליטים על הציון שלו בתוך מכלול של פיצ'רים שבחרנו, ובסופו של דבר אנחנו אומרים כי פיצ'ר שהוא מבחינתנו חזק, הוא פיצ'ר שנפוץ בקבוצה שלו יותר מאשר שהוא נפוץ בקבוצה השנייה, ושהוא נפוץ יותר לעומת פיצ'רים אחרים בתוך הקבוצה שלו. חשוב להבין שההסתכלות כאן היא על מכלול של פיצ'רים וגם השוואה ביניהם, שבסופו של דבר כל פיצ'ר מקבל ציון בין 0 ל-100, כאשר 100 הוא הפיצ'ר הכי חזק ו0 פיצ'ר שאין לו משמעות. אחרי התהליך הזה אנחנו בעצם בוחרים קבוצה של פיצ'רים שעשינו להם ולידציות ואנחנו מאמינים שהציונים הם נכונים והדאטה שם הוא מספיק איכותי, ומנרמלים את כל הפיצ'רים ככה שהכל מגיע, אם יש לנו 20 פיצ'רים, אז כשאנחנו נחבר את כל הציונים שלהם הם יגיעו לציון משותף של 100, ככה שכל ליד יקבל ציון בין 0 ל-100, בהתאם למכלול הפיצ'רים שיש לו, 1 או 0 מבחינת בינאריות. אז חשוב בשלב הזה בעצם באמת לעשות ולידציה לתוצאות המתמטיות שאנחנו מקבלים, ככה אנחנו גם עושים איזושהי בדיקה לקואליטי של הדאטה, ועוד פעם השוואה עם הביזנס, לראות שהדברים make sense. וחשוב להבין שאנחנו לא מכניסים פיצ'רים שהם לגמרי קורלטיביים לתוך המכלול של הפיצ'רים, כי בעצם אנחנו נעשה כאן הטעיה, אנחנו צריכים לבדוק קורלטיביות ולבחור מכלול של פיצ'רים שהם לא קורלטיביים, ואם הם קורלטיביים, לבחור אותם, לדרג אותם ביחד או לעשות איזושהי התאמה כדי לתקן את הציון שלהם. ובסוף אנחנו עושים את הנרמול, כמו שדיברתי, שבעצם בסופו של דבר כל הפיצ'רים ביחד מגיעים לציון של 100. כן, אני יודעת שזה היה שקף מורכב, אז אם יש שאלות זה הזמן, אמיר, לפני שאני אמשיך לטסט. כן, מבקשים קצת דוגמאות ל-Feature Discovery Model. בעצם התהליך עצמו. אני מניח שהשאלה שואלת על התהליך עצמו ולא על הפיצ'רים. על התהליך עצמו של הבנה איזה פיצ'רים רלוונטיים או לא? אני מקווה שהבנתי את אנונימוס נכון, אבל כן. Can you give some examples to the features discovery model you just described? אז אני יכולה לתת דוגמה, אני לא יודעת אם זה התכוונה השאלה, אבל נגיד לקחנו פיצ'ר, האם זה free domain email או non-free domain email, בדקנו אותו בתוך הקלאס שאנחנו מחפשים, high potential lead, בדקנו אם הוא נפוץ שם, בדקנו אם הוא נפוץ ב-low potential lead, וראינו שיש הבדל שהוא הרבה יותר שכיח בתוך הקבוצה של high potential lead, זאת אומרת שיש לו, הוא יכול לתת לנו פרדיקציה האם מדובר בקבוצה שהיא high potential, והבדיקה השנייה זה בהשוואה לפיצ'רים אחרים. רצינו לראות שבהשוואה לפיצ'רים אחרים בתוך הקבוצה, בתוך הקלאס של high potential lead, האם הוא נפוץ, זאת אומרת, כמה הוא נפוץ בתוך האוכלוסייה של הקלאס עצמו. אני מקווה שזה עונה על השאלה, ואם לא, אז אפשר להתדיין בזה אחר כך. יש פה כמה שאלות על בחירת המודל שלנו. אני חושב שאנחנו נשאיר אותם לסוף, כי הן לא קריטיות להבנה של מה שכן עשינו, ואנחנו נחזור עליהם בסוף. מה שכן קריטי להבנה, זו שאלה שקפצה עכשיו, אם את יכולה להסביר מה הכוונה כשאת אומרת למדוד קורלטיביות בין פיצ'רים. לדוגמה, אם הפכתי פיצ'ר של פלטפורמה לבינארי, דיווייס, כן, מאיזה דיווייס הוא הגיע, מובייל, כן או לא, דסקטופ, כן או לא, אני לא אכניס גם את מובייל וגם את דסקטופ לתוך הרשימת פיצ'רים שלי, כי הם קורלטיביים לחלוטין. אני אנקד פעמיים. כן, המשמעות של ניקוד פעמיים, כמו שמור הסבירה קודם, אנחנו מנסים לתת משקל לכל פיצ'ר, ואם אנחנו מכניסים גם את מובייל וגם את דסקטופ, שהם פיצ'רים שהם הפוכים לגמרי, וניתן לכל אחד מהם משקל, אז בעצם זה למעשה אותו פיצ'ר, והוא קיבל משקל כפול, והוא יטה את המודל שלנו. אז חשוב להקפיד שכל פיצ'ר מייצג משהו שהוא ייחודי לו,
ואי אפשר להסיק ממנו על פיצ'ר אחר. בדיוק. אוקיי, נמשיך? כן. יאללה. אז בעצם למדנו בשלב הקודם, יש לנו בסופו של דבר תוצאה של רשימת פיצ'רים וציון של כל פיצ'ר מעניק לליד שלו, האם הוא עונה אם יש לו את הפיצ'ר הזה או אין. זה עניין של 1 או 0, של כן או לא. ועכשיו מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו לוקחים את ה-20% דאטה שלא למדנו מהם, זה דאטה שהוא לגמרי, עדיין לא עשינו עליו שום תהליך, ותחשבו שזה דאטה היסטורי, אז יש לנו כאן גם את תוצאות אמת, זאת אומרת אנחנו כבר יודעים את הקלאס של אותו ליד, ואנחנו גם יודעים את הציון שלו לפי הרשימת פיצ'רים שבעצם בחרנו ובדקנו, ואנחנו כבר יודעים מה יהיה הציון של הליד. ובעצם הדאטה סט נראה בסופו של דבר ככה, יש לנו lead ID, יש לנו real results, האם הוא בקלאס או לא בקלאס, זה מה שמסמן ה-real results, בקלאס 1, 0 לא בקלאס, ויש לנו את המודל סקור, שבעצם מה הסקור שהוא קיבל בהתאם לפיצ'רים שיש לו או אין לו, שזה נע בין 0 ל-100. עכשיו, על בסיס הטסט הזה אנחנו בעצם הולכים להחלטה, אוקיי, יש לי ציון, יש לי real result, אבל איך עכשיו אני בוחר כן או לא, איך עכשיו אני בוחר אם הדבר הזה הוא כן ההיפוטנציאל או לא ההיפוטנציאל, מה אומר הציון הזה. ובשביל להמשיך לעניין ההחלטה, אני רוצה קצת להכניס אתכם למושגים סטטיסטיים, אז בואו ננסה רגע להיות בקשב, כי גם מי שלא מתעסק בזה ביום יום זה תמיד נושא שמבלבל. אנחנו רוצים להתייחס לשני מושגים, אחד precision, true positive rate, אנחנו בעצם חשבנו על מה אנחנו בעצם רוצים לבסס את ההחלטה שלנו, מה חשוב לנו. אז בעצם חשוב לנו שהזמן של אנשי מחירות תהיה מנוצל כמו שצריך, שאת כל ה-X זמן שיש להם ביום, הם בעצם ינצלו עם ה-high potential lead, עם אלה שבאמת הם יכולים לעזור להם ולעזור להם יותר להצליח עם טבולה. בגלל זה בעצם אנחנו מסתכלים על precision, שהprecision אומר מכל המכלול הלידים שאנחנו בסוף נמליץ עליהם, כמה בעצם יהיו high potential. אוקיי? זה בעצם אומר מכל מה שהמלצתי עליו, מה באמת יהיה high potential. וזה חשוב גם כי אנחנו רוצים שהסיילס רפס ישקיעו את הזמן שלהם בלידים הנכונים שצריכים אותם, וגם כי אנחנו רוצים שבסוף המודל יהיה לו משמעות. אם אני אעביר 100% מכל הלידים שמגיעים, אז ורק 1%, 2, 3 יהיו באמת high potential, אז גם מבחינת האמון של הסיילס במודל הוא יהיה נמוך. הם יגידו, עזבו, זה לא מודל שאני יכול לסמוך עליו, והם פשוט יתעלמו ממנו. אז יש כאן שני נדבכים למה הדבר הזה היה חשוב לנו. והדבר השני שהיה חשוב לנו, כמובן, זה ה-error type 2, זה ה-false negative rate, ומה שזה אומר זה בעצם, אנחנו לא רוצים לפספס את הלקוחות האלה שאנחנו יכולים לעזור להם להצליח איתנו, אנחנו רוצים לפנות לכל מי שהוא רלוונטי, וה-error type 2 בעצם מסתכל על אלה שפספסנו, על אלה שהם high potential, ולא פנינו אליהם, ולכן הם יכולים לא להצליח איתנו, או שההשקעה שלהם היא נמוכה ממה שהיינו יכולים לקבל מהם מבחינת ההשקעה. זה שני מושגים שאני אגיע אליהם עכשיו, כשאנחנו בעצם באים לקבל החלטה. אז שאלה רגע על המושגים יש? ניתן כמה שניות להקל. אני חושבת שעכשיו אני אדבר על ההחלטה, ואנחנו בעצם, זה יהיה יותר מובן גם מבחינת איך ההחלטה עובדת עם הפרסיז'ן והריקול. אז אנחנו, בוא נזכיר רגע את השלבים, יש לנו דאטה סט, חילקנו אותו ל-80%, 20%, ב-80% למדנו בעצם על ציון של כל פיצ'ר, הגענו למכלול של פיצ'רים שבסופו של דבר הם נותנים לי ציון בין 0 ל-100 לכל ליד, עכשיו הלכתי ל-20%, ב-20% האלה אני רואה ציון של המודל לכל ליד, ואני רואה real results, ועכשיו אני צריכה לקבל החלטה. מעל איזה ציון אני אומרת, תפנו אליו, ומתחת לאיזה ציון אני אומרת, אל תפנו אליו.
אז איך בעצם אנחנו מקבלים את ההחלטה? על בסיס Error Type 2 ו-Precision. Error Type 2 מתייחס כמה אחוז של high potential lead אנחנו מצפים לפספס או מוכנים, איזה סיכון אנחנו מוכנים לקחת מבחינתנו, כדי לקבל החלטה מי לא עובר לסלס ונשאר כסלף סרוויס, כי הוא פשוט ככל הנראה לא צריך את השירותים שלנו. וכמה מדויקים אנחנו רוצים להיות בהמלצה שלנו, כמה מדויקים אנחנו רוצים להיות עבור הסלס שבסופו של דבר ישקיעו את הזמן שלהם אולי במקומות לא נכונים או שלא צריכים אותם. וכן, מספרים, תמיד כשמסתכלים על מספרים פתאום דברים נהיים מבלבלים, אז בואו נעבור רגע לאט לאט. יש לי כאן טבלה שבעצם היא קצת מראה את ההגדרות החלטה שלנו. אז יש כאן בעצם את הריינג' של הציון שהמודל נותן, זה בעצם הפרדיקציה בין 0 ל-10, 10 ל-20 וכו'. וכאן יש לי בעצם קלאס של low potentialities, קלאס של high potentialities, וזה תוצאות אמת. הרי אנחנו מדברים על דאטה היסטוריה, אני כבר יודעת אם מדובר ב-high potentiality או ב-low potentiality. וכאן יש לי precision ו-error type 2 מצטבר. אז בואו רגע ניתן דוגמה ביזנסית. בואו נניח שהגיעו לי 401 לידים שקיבלו ציון של המודל בין 0 ל-10. מה זה אומר על הפרסיז'ן שלהם? זה אומר, מה זה אומר מבחינת הבקט הזה על הפרסיז'ן? אם אני אגיד, תעבירו לי את כל הלידים לסלס, אז בעצם אני ממליצה על כל האוכלוסייה שלי, על 1,100 לידים, אני אומרת, קחו את ה-1,100 לידים האלה, סלס, תעברו על כולם. אבל מתוכם אנחנו נגלה שיש רק 100 שהם בעצם באמת כאלה שיש משמעות לעבודה של סלס איתם, ולכן אנחנו נראה precision של 100 מתוך 1,100, רק 9%, 9% מכל מה שהמלצתי עליו, הוא באמת השקעה נכונה של הזמן של הסלס. מצד שני, לא פספסתי שום ליד שהוא high potential, כי המלצתי על כולם. אם אנחנו נסתכל מהכיוון השני, אם אני אמליץ על בקט שהוא של ציון 90 ומעלה, אז בעצם יש לי כאן 31 לידים, שמתוכם 30 הם באמת high potential. אז לאיזה precision בעצם הגעתי? בעצם המלצתי לסלס, קחו 31 לידים, תפנו אליהם, והם גילו שרק 30, כמעט כולם, באמת high potential, והם השקיעו את הזמן שלהם בצורה מעולה. אז יש להם 97% precision. אבל מצד שני, לקחתי פה ריסק גבוה, כי יש לי כאן 70 לידים שהם high potential, אבל לא המלצתי עליהם והשארתי אותם בסלף סרוויס, ובעצם הפסדתי אותם, הפסדתי את היכולת למנף אותם. אפשר גם להסתכל על הדוגמאות האמצעיות, ובעצם המטרה של ההסבר הזה היא בעצם להבין שכדי לקבל החלטה של threshold, אנחנו בעצם חיפשנו את הניהול סיכונים. אין כאן תורה של אני צריך 50 precision או 20 precision, ובעצם ניהול סיכונים של כל מודל, של כל שאלה עסקית, אבל ההחלטה היא מתבססת בעצם על ה-precision וה-recall, ששניהם מהווים סיכונים כלשהם. בשאלה העסקית הזאת אנחנו מדברים עוד פעם כמה אני רוצה להיות מדויק בפני ה-sales rep ובניהול זמן שלהם, וכמה סיכון אני מוכן לקחת שאני בעצם לא פונה ללידים ומשאיר אותם בסלף סרוויס, למרות שאני יכול למנף אותם הרבה יותר. ואם אין שאלות אחרי זה, אז בטוח אני צריכה לחכות. אגב, זו דוגמה מאוד פשוטה ולא לקוחה מתוך הדאטה סט שלנו, היא רק לשם ההבנה, ומה שחשוב בעצם לשים דגש כאן זה שעוד פעם, הכל עניין של ניהול סיכונים ושאלה עסקית, ועל איזה precision ו-error type 2 אנחנו רוצים ויכולים ומתאים לנו להגדיר, כדי בסוף לראות תוצאות עסקיות כראוי, או מה שאנחנו מצפים לראות. אז שואלים פה מור, מה היו האחוזים של טייפ 1 וטייפ 2 errors בלי האלגוריתם? וכמה האלגוריתם שיפר אותם? אז אני חושב שזה קצת שאלות, זה קצת מקדים בסוף,
זה ככה יהיה הסלייד האחרון שלנו, אז אנחנו נגיע לזה, ואם לא יהיה ברור אז נקבל את השאלה שוב. מור, את יכולה להסביר מהי העמודה הראשונה פה? כן, זה בעצם הציון שהמודל נתן, שהרי למדנו ב-80% דאטה, למדנו את הציון של כל פיצ'ר, וכלל הפיצ'רים האלה מסתכמים לציון אחד עבור ליד, בין 0 ל-100, וזה בעצם הריינג'. קיבל בין 0 ל-10, בין 10 ל-20, 10 ל-30, כאשר low potential leads ו-high potential leads מסמל את הקלאס האמיתי. אז יש כאן בעצם פרדיקציה ו-real results, ואז אנחנו בעצם מסתכלים סטטיסטית על precision ו-recall, error type 2, error type 1. אני חושב שנתקדם אור, אין לנו הרבה זמן. כן. אוקיי, אז אם זה היה מסובך, אז בואו נסבך את זה עוד יותר. אנחנו גילינו הטיה, גילינו איזושהי הטיה במהלך הבדיקות של המודל, ולמה? בעצם אנחנו מתבססים על דאטה היסטורי, הרי גם ה-real results הוא בעצם מתבסס על דאטה היסטורי, ויכול להיות שיש לנו טעויות בתוך הזיהוי, האם lead הוא high potential או לא high potential. תחשבו שהסיכוי של lead יזוהה כ-high potential הוא תלוי בהמלצה שלנו, הרי אם אנחנו לא נמליץ לסלס לפנות אליו בעבר, בפתרון הישן שלנו, אז הסיכוי שהוא יפנה אליו יהיה נמוך, וכמו שאמרנו, אנחנו מסתכלים על הקלאס אם סלס זיהה אותו כפוטנציאלי, או אם הוא הוציא מעל סכום מסוים. ולכן יש לנו כאן הטיה בדאטה, שיכול להיות שאי שם בדאטה ההיסטורי שלנו יש לנו לידים טובים, מה הכוונה לידים טובים? לידים שאנחנו צריכים לפנות אליהם כדי למנף אותם, ולא פנינו אליהם מעולם, ולא זיהינו אותם כ-high potential lead, אבל זה לא נכון, כי הם כן high potential, ואם היינו מזהים אותם וסלס היה פונה אליהם, הוא היה אומר, כן, אני יכול לעזור לו ואני יכול למנף אותו. ובעצם הגענו למסקנה שאנחנו לא יכולים לבדוק את המשמעות ואת ההצלחה של המודל הזה לעומת הפתרון הישן, בלי שנעשה A/B טסט. מה הכוונה ב-A/B טסט? נלך לאונליין, נלך לסביבת פרודקשן ונגיד, בואו נשלח חצי מהלידים לבדיקה במודל החדש, חצי מהם למודל הישן, ואז באמת נוכל לדעת את המשמעות של המודל, כמה הוא שיפר את ה-error type 2, error type 1 וכו'. אבל כאן בעצם זנחנו את ה-precision וה-recall והלכנו למדד חדש. הרי כמו שאמרתי מקודם, יכול להיות שבמודל הישן, תחשבו שאנחנו מסתכלים עוד פעם על אוכלוסייה, ובתוך האוכלוסייה יש קלאס. ויש אחוז של הקלאס הזה, נגיד, יש לי 30% קלאס בתוך האוכלוסייה, 30% high potential lead מתוך האוכלוסייה שלי. אבל כמו שאמרתי, יכול להיות שבתוך הדאטה הזה יש לי לידים שפוטנציאלית הם באמת high potential, אבל מעולם בתוך הדאטה שלי לא יכלתי לזהות אותם כ-high potential, כי לא נתתי להם הזדמנות להיות high potential מבחינת הדאטה, לא נתתי להם הזדמנות שסלס יפנו אליהם, ולא נתתי הזדמנות אולי לעלות מעל threshold מסוים של spend. ולכן הגענו עם מטריקה חדשה, שבעצם מדברת על high potential leads rates, ואמרנו, אם אנחנו בסופו של דבר נעלה את אחוז high potential leads בתוך האוכלוסייה שלנו, במודל החדש, זה אומר שהצלחנו, זה אומר שמצאנו את אותם לידים שבעבר לא מצאנו וסימנו אותם כ-high potential, ובסוף הם גם הצליחו איתנו יותר מאשר אם הם היו בסלף סרוויס. וזה בעצם הבנה של הטיית דאטה, היינו חייבים לבדוק את הדבר הזה בסביבת פרודקשן. בואו נחזור קצת למספרים בשביל לדבר שוב על ההחלטה. יש לי כאן איזשהו דאטה-סט שהוא דומה מאוד לדאטה-סט הקודם, הוא איזושהי הרצה מאוד מאוד ראשונית שעשינו בעבר, ומה שרציתי להראות לכם כאן זה בעצם איך אנחנו הסתכלנו על ההחלטה. אני רגע אעצור ואני אדבר שנייה על הסגמנטיישן טים שלנו. טבולה לא עובדת עם אלגוריתם לבד, יש צוות שלם
שנקרא צוות סגמנטציה, והם בעצם אחראים על כל התהליך של הסגמנטציה. אנחנו כאן רק בעצם BI שעוזר להם לקבל את ההחלטות. ובסופו של דבר היינו צריכים לשקלל את התהליך הזה עם הצוות סגמנטציה, ומה שבעצם, כמו שהראיתי לכם מקודם, בעצם היה כאן שקלול סיכונים, הבנה כמה מדויקים אנחנו רוצים להיות וכמה מבחינת סיכון אנחנו יכולים לקחת כדי לא לפספס לידים טובים. אז מה שאתם יכולים לראות כאן, שבסופו של דבר ההחלטות שהתבססנו עליהן גם היו על ריקול על error type 2 ופרסטיז'ן. המספרים כאן הם לא מה שאנחנו רואים, זה איזושהי דוגמה, לא למספרים שלנו, זה קצת דוגמה אחרת, אבל הרעיון הוא אותו רעיון שבעצם יש כאן את השטח הירוק, שאמרנו אוקיי, אנחנו נקבל את ה-threshold של הכן על סמך הפרסטיז'ן, שנגיד נניח אנחנו רוצים להיות על 35% פרסיז'ן, על 35% מדויקים, 35% מכל הלידים שנמליץ עליהם באמת UI potential, ואנחנו מוכנים לקחת ריסק של 1.5%, שאנחנו נפספס לידים טובים כדי מול יעילות, כן? סיכון מול יעילות ועלות מול תועלת של זמן של סיילס. ואז אנחנו נשארים כאן עם איזשהו שטח, שהוא שאלה, כי אנחנו לא רוצים לקחת סיכון נגיד של 3%, ולא רוצים להיות על פרסיז'ן של 30%, ויש כאן שטח אפור, והשטח האפור הזה באמת, אנחנו בטבולה התמודדנו עם זה, כי יש לנו צוות סגמנטציה שלם שיודע להתמודד עם זה, ויודע לקחת את הלידים האלה ולהסתכל עליהם בצורה יותר טובה, או לתת להם ציונים ידניים על בסיס פיצ'רים נוספים, אבל מה שהיה חשוב לי בדבר הזה זה להראות שלא הכל שחור ולבן, זה לא שנבחר באקט 40 פלוס ונמצא בדיוק את הפרסיז'ן ובדיוק את הארור טייפ 2 שאנחנו רוצים להיות פה. אז זה על זה. שאלות לפני הטבולה ריזולט, שזה שקף מאוד מהיר, ואז אפשר להתקדם לשאלות בכללי. בואו, אני חושב שכרגע אין שאלות שהן קריטיות להבנה, אני בעד שנסיים השקף האחרון, ואז נפתח את זה לכל השאלות בנצור. מגניב. אז מה אנחנו בעצם ראינו בטבולה? אז כמו שאמרתי, הלכנו ל-A/B טסט, הכוונה היא שלקחנו עשינו A/B טסט על מדינה אחת, אצלנו המודל בעצם הפריד בין מדינות, ולקחנו חצי מהלידים שהגיעו למדינה הזאת לתוך המודל החדש, וחצי מהלידים היו בפתרון הישן. ומה ראינו? קודם כל, ראינו שהמטריקה שבחרנו, high potential leads rates, גבוה יותר מהפתרון הישן, גבוה עם מובהקות סטטיסטית, ראינו שהוא גבוה, הממוצע היה 55%, מבחינת confident intervals אנחנו מדברים בין 20% ל-90% יותר גבוה. עוד דבר שיצא לנו מתוך הדבר הזה, זה שאתם זוכרים את השורות האדומות והשורות הירוקות, הדברים האלה הפכו בעצם לסגמנטציה אוטומטית, זה בעצם החלטות, זה סיכונים שאנחנו מוכנים לקחת בצורה אוטומטית, ו-40% מכל ה-inbound leads עוברים אוטומטית לסלף-סרוויס או לסלס רפס. יש פה איזשהו תוצר quality שבסופו של דבר segmentation team שאחראי על כל התהליך הזה משקיע את הזמן שלו באמת בלידים שהם יותר רלוונטיים, והם יכולים לעשות דיפ דייב של ריסרצ' על הליד הזה בצורה יותר איכותית, כי אנחנו מעבירים להם באמת את אלו שיש משמעות לעבור עליהם. וכמובן, מבחינת, ברגע שהפכנו דברים לאוטומטיים, אז הסלף סרוויס שמוצע, הוא יכול להיות הרבה יותר מהיר. אם אמרנו על ליד מיידית שהוא, חבר'ה, תקשיבו, יש לו high potential, אם תפנו אליו, הוא יכול להצליח איתנו הרבה יותר, אז הם יכולים להציע לו את השירות הרבה יותר מהר. בשורה התחתונה הפרויקט עדיין רץ, יש לנו הרבה פיצ'רים שאנחנו חושבים להוסיף ולהסתכל, הרבה בדיקות שאנחנו ממשיכים לעשות על החישובים. בוא נגיד שזה פרויקט שיכול never end, אפשר להמשיך ולבדוק ולבנות אותו ולשפר אותו בצורה עם כל המחלקות שאנחנו עובדים איתן, ואנחנו לגמרי עושים את זה, אבל בינתיים אנחנו רואים אחלה תוצאות, ופרויקט מאוד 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 מעניין, שלמדנו, התהליך העבודה על הדאטה גם הביא לנו בסופו של דבר אינסייטס של דאטה שאנחנו יכולים להכיל במקומות אחרים
BI. כן, אז קודם כל אנחנו נענה עכשיו על שאלות, אנחנו רק רוצים להגיד שגם אם לא נספיק, יש כאן את המיילים גם של אמיר וגם שלי, ואתם מוזמנים לפנות ולשאול גם אם דברים לא יענו עכשיו. אז תודה. וזהו, ואפשר להמשיך לשאלות, אלא אם אמיר יש לך עוד משהו להוסיף. כן, אנחנו רוצים לכבד מאוד את הזמן של כולם, לכן נעשה מאמץ לענות על כל השאלות עד אחד, ומה שלא נספיק, גם מוזמנים כמו שמור אמר לפנות אלינו במייל, וגם אנחנו נוכל להישאר כמה דקות אחרי אחד לחסות עוד כמה שאלות, בסוף יישלח הקלטה, אז גם מי שצריך להיעלם באחד יוכל להקשיב לזה. אני אתחיל בככה שאלות שנשאלו יחסית מזמן, הן פשוט לא היו קריטיות להבנה. אני אתחיל לתת כמה מילים על בחירת המודל Machine Learning שבחרנו לעבוד איתו. היו כמה שאלות לגבי למה לא השתמשנו במודל שיודע להשתמש בפיצ'רים קטגוריאליים, במקום להפוך אותם לבינאריים. או אם השתמשנו ככה במתודולוגיות של קלאסטרינג כדי לייצר את הבינאריות של הפיצ'רים. אז אני אגיד כמה מילים באופן כללי על Machine Learning Models. אנחנו מכירים שהדבר שהכי חשוב בפרויקט כזה של קלאסיפיקציה הוא הדאטה. בדרך כלל הפרויקטים האלה הם garbage in, garbage out. רובה, אם לא כל ההתעסקות שלנו היה ממש על איזה דאטה לאסוף, איך לאסוף אותו, איך לוודא שהוא נכון, לדבר עם הביזנס שוב ושוב ושוב, עם הדומיין אקספרט שלנו, להבין שדברים make sense. כשהגענו לשלב הבניית המודל עצמו, בכנות, זה מבחינתנו היה חלק יחסית שולי, באיזה מודל השתמשנו, כמה המודל הזה מדויק, אין ספק שאפשר לשפר אותו, ואנחנו גם נעשה את זה, אבל המאמצים שלנו לא היו על לבחור את המודל האופטימלי, המאמצים שלנו היו בעיקר בהתעסקות עם האתגרים העסקיים ועם הדאטה. אז זה ככה כמענה לשאלות שלכם, למה לא השתמשנו במודל כזה או אחר, האם השתמשנו ב-ML קלאסטרינג בשביל הפיצ'רים הבינאריים? לא, זה בעיקר היה אד-הוק אנליסיס, להסתכל על הפיצ'ר, להבין פחות או יותר אם יש איזה threshold ש-make sense, הרבה common sense כדי לזוז מהר ולאו דווקא מדויק, אבל מהר, ובסוף זה באמת הוכיח את עצמו, כי התוצאות השתפרו, למרות שאין ספק שאפשר לשפר אותן יותר. זה ככה לגבי סוג המודל. יש פה שאלה לגבי האם חישבנו כמה revenue או cost או churn המודל שיפר. אז כן, בהחלט חישבנו כמה revenue המודל הזה מייצר לנו ברמה החודשית. בחרנו לא לשתף את המספרים, אבל בהחלט המדד הזה של potential leads rate, זאת אומרת, עצם העובדה שכל חודש אנחנו מוצאים יותר לידים עם פוטנציאל גבוה ופונים אליהם עם אנשי מחירות, אז אפשר לייצר פאנל כזה שבסוף מראה שמגיעים יותר לקוחות עם פוטנציאל יותר גבוה, אנחנו עובדים עם יותר לקוחות כאלה ובסופו של דבר גם מייצרים revenue uplift ברמה החודשית. אנחנו פשוט לא נכנסים למספרים, אבל התשובה היא כן. יש פה שאלה, האם נדבר על המסקנות, איך המסקנות של המודל תווכחו לאנשי המחירות, שיהיה להם קל ליפול על פיהם, ואיזה הדרכות זה דרש עבור אנשי המחירות? אוקיי, אז כן, אז כמו שהזכרתי, המודל הזה הוא בעצם מודל שנבנה עבור צוות סגמנטיישן, צוות שמובל על ידי שני מנדלוביץ', ובעצם הם אחראים על התקשורת מול הסיילס, ובעצם הפידבקים שמקבלים מהם. אז גם כשיש, נגיד, כל מיני בעיות או אי-הבנות לגבי סגמנט מסוים שניתן לליד, אז התקשורת היא מולם, ואנחנו בעצם, כשהמודל הזה עלה, הצוות הזה כן תקשר את זה החוצה, מבחינת בואו תנו לנו פידבקים אם אתם רואים דברים פחות טובים, או דברים שנראים לכם מוזרים שלמה עבר אליי, או למה זה לא עבר אליי וכדומה, אבל התקשורת איתם לא השתנתה, הם לא ראו איזשהו, הם לא היו צריכים להתמודד עם השינוי הזה. מי שהיה צריך להתמודד עם השינוי הזה זה הצוות סגמנטציה, שהוא בעצם הזרוע שמדברת עם הסיילס.
אני אוסיף לתשובה הזו באמת שכן יש תכנון בעתיד, שאנחנו נייצר מודל שהוא קצת יותר ידידותי לאנשי מחירות, שגם יקפיץ להם כשאנחנו נותנים ציון גבוה לליד, למה בחרנו לעשות את זה, כדי שגם זה יעזור לאיש מחירות להאמין לנו, וגם זה אפילו ייתן לאיש מחירות נושאים לשיחה, על הפיצ'רים החזקים האלה שראינו. אבל כרגע זה עוד לא fully rolled out. אני ממשיך. מור, האם המודל ממשיך ללמוד במשך הזמן? כן, המודל כל יום אוסף דאטה חדש, כל יום יחשב את הפיצ'רים מחדש, וזה מה שיפה בו, שהוא יכול, הוא מתעדכן. הדבר היחיד שהוא לא עושה לבד, הוא לא מוסיף פיצ'רים, שזה העבודה שאנחנו צריכים להמשיך לעשות, לבדוק, לעשות אנליזות ולראות איזה עוד דאטה פוינטס אנחנו יכולים להוסיף כדי לשפר אותו, אבל הוא בהחלט לומד על המשקל של הפיצ'רים, ולומד על הציונים, וגם בוחר threshold'ים חדשים כל יום. בדרך כלל כמובן זה דומה, אבל אם יהיה איזשהו שינוי, אנחנו נראה גם שינוי בהחלטה של המודל. מור, מה הפיצ'ר הכי מפתיע שגילית שיש לו השפעה גבוהה על הסקור? וואו, שאלה מעניינת. אני לא חושבת שהיה, אני חושבת שברגע שהיה איזה משהו מאוד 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 מפתיע, אנחנו לא האמנו לזה והלכנו לבדוק את הדאטה, כי בדרך כלל דברים הם make sense, בסופו של דבר אנחנו יודעים מה אמור להצליח, כאילו מה אמור לקבל את השירות שלנו ומה לא צריך את השירות שלנו כדי להצליח איתנו, אז לא היה איזה משהו מאוד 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 משמעותי. אנחנו כן ראינו, כאילו ברמה הכללית, יש לנו את ה-self-service tool, וראינו כשאנשים משנים אותו ולא משנה למה, אז ככל הנראה יש להם יותר intent לעבוד איתנו, ויש להם יותר הבנה בעולם הזה שהם צריכים אולי את השירות שלנו בשביל להצליח יותר. אבל לא היה משהו מאוד מאוד מפתיע. אולי רק העניין הזה של מי שמשחק קצת עם ההגדרות. אז כן. אני יכול לשתף גם על השאלה הזאת, אולי מהצד ההפוך. אני זוכר שמה שהפתיע אותי, שאין לו השפעה גבוהה על הסקור, הוא כשהסתכלנו על פיצ'ר של טראפיק, שחברה מגיעה לעבוד איתנו, רצינו להבין כמה טראפיק יש להם, מתוך הנחה שככל שיש להם יותר טראפיק, יש להם יותר פוטנציאל להצלחה עם טבולה. ומה שגילינו להפתעתנו, זה שעל אף שהפיצ'ר הזה הוא חשוב, האם יש להם הרבה טראפיק או לא, היה קל באופן מפתיע להפוך אותו לבינארי. זאת אומרת, זה לא היה, באנליזות ראינו שאין איזושהי השפעה continuous עם קורלציה, שככל שיש יותר טראפיק, אז יש יותר פוטנציאל. היה איזשהו threshold שאם יש טראפיק, זה סימן טוב, ושם זה נגמר. וזה אני זוכר מאוד הפתיע אותי לפחות באופן אישי. יש לנו פה... תמיד שהשעה אחד, כל מי שממהר לפגישה הבאה, אז ממש תודה שהצטרפתם. אנחנו זמינים במייל, אתם מוזמנים באמת להעביר כל שאלה, ייעוץ וכדומה. או רעיונות, אם יש לכם כל מיני דברים מעניינים לספר לנו, גם נשמח לשמוע, ואנחנו פה אם יש עוד שאלות. אני רוצה להוסיף גם, למי שנשאר, שאנחנו עכשיו בעצם מגייסים בן אדם שגם ייקח את כל הנושא הזה של הסגמנטציה, השיתוף פעולה של המודל, עם איזה third party tools אנחנו משתמשים, עם איזה כלים אנחנו משתמשים באופן כללי, איך משפרים את האוטומט, איך משפרים את כל התהליך הזה. אז בעצם אנחנו מגייסים תפקיד כזה, ומי שזה נשמע לו מעניין, אני חושב שהוא רלוונטי או מכיר מישהו רלוונטי, אז מוזמנת כמובן לפנות אלינו. אנחנו נמשיך לקחת קצת שאלות למי שבכל זאת נשאר. האם עשינו אימפלמנטציה למודל בתוך ה-CRM טול שלנו, שהוא דרך אגב Salesforce? אז המודל גם לוקח דאטה מתוך Salesforce, גם מכניס דאטה לתוך Salesforce, ובסוף זה לא משהו חדש שהמודל עשה, הסגמנטציות עם אחראית על הדבר הזה, הם עושים את זה מעולה כבר, אמרת אם אני טועה, אבל כבר כמה שנים טובות. כן, אני חושב שאני אוסיף שבהחלט יש עבודה עם Salesforce, יש אינטגרציה, הפיצ'רים שלנו נדחפים לתוך Salesforce, אין לנו אימפלמנטציה מלאה בהיבט שהתהליך, תהליך קבלת ההחלטות לא קורה בסלספורס.
הוא כרגע, המודל רץ בדאטאבייסים הפנימיים שלנו, וצוות הסגמנטציה מקבלים ככה דוחות שהם עובדים איתם ומעלים לתוך סיילספורס. עדיין אין לנו כזה ממשק all in one בתוך סיילספורס, זה כנראה יגיע בהמשך, אבל זה לא העיסוק שלנו כרגע, יכול להיות שזה יהיה העיסוק של הבן אדם שיצטרף אלינו להוביל את התהליך הזה בהמשך. האם אתם מתכוונים להרחיב את המודל שלכם לקייסים אחרים, ואם כן, לאיזה? הכוונה לקייסים אחרים, כאילו להחלטות עסקיות אחרות? כן, אני מניח שלקחת את הקונספט של קלסיפיקציה ל-high potential, low potential. אני יכול לשתף על קייס אחד שהוא כבר לגמרי בקנה. קודם כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, שאמרנו לידים, אז דיברנו על חברות שעדיין לא התחילו לעבוד איתנו. אז דבר ראשון, יש את המשימה של לייצר מודל כזה עבור הלקוחות שכן נרשמו בהצלחה. ומעבר לזה, יש עוד שלב שמאוד מאוד נשמח להפעיל עליו מודל דומה, עם פיצ'רים שונים לחלוטין, של לקוחות חדשים. לצורך העניין, לקוח שנמצא איתנו יומיים או שבוע, יהיה כל כך הרבה דאטה שמתווסף לנו, דאטה על ה-behavior של הלקוח, שזה דאטה שאין לנו במודל הזה, אין לנו שום behavior, יש לנו רק ניסיון להינתן. אז אנחנו בהחלט רוצים להריץ בעצם באופן היררכי מודלים של סגמנטציה בכל מיני שלבים שונים בחייו. זה פשוט השלב הראשון. התחלנו איתו כי הוא מתמודד עם כמה שיותר לקוחות פוטנציאליים, בשלב הבא נעבור למודל הבא שיתמודד עם הלקוחות שעברו לשלב הבא. יש לנו עוד שאלות? יש הערה על האתגר שתיארתי עם המטריקה שלנו, שבעצם ההמלצה של המודל נקראת confirmation bias. אני מקבל, confirmation bias זה הרבה פעמים גם מתייחס למשהו קצת שונה, שיש לנו איזושהי אמונה ואנחנו ככה מסתכלים בדאטה רק על מה שתומך בה, אבל כן, לחלוטין אפשר להכניס את זה בבקט של confirmation bias. כאן אנחנו ראינו את ההפוך, ראינו תוצאות, זאת אומרת, לא ראינו את מה שרצינו לראות בדאטה, ראינו אותו רק אחר כך. נכון, חשוב להבהיר שבניגוד לרוב המקרים ב-confirmation bias, המקרה פה הוא יחסית בהיבט שההמלצה שלנו משפיעה על התוצאות שאנחנו רואים. כן, לגמרי. מגניב, אז נראה לי שענינו על כל השאלות, נכון אמיר? כן. יאללה. אז תודה למי שנשאר עד עכשיו, כל ה-32 פרטיסיפנטס, וזהו, אנחנו זמינים במייל. תודה על הזמן שלכם, ובתיאבון למי שעוד לא אכל. תודה לכל מי שהצטרף, ולכל מי שעזר גם בהפקה של הוובינר, וגם בפתרון הבעיה העסקית, שמן הסתם לקחו בו עוד כל מיני אנשים וכל מיני מחלקות ששילבו ידיים בעבודה. תודה לכולם. תודה רבה.